הזוהר הקדוש, דף היום, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים מ"א מ"ב בבראשית כרך ג'. לאחר שלמדנו על ההיכלות, ואמר לנו שיש הבדל בין היכלות הטומאה לבין היכלות הקדושה. היכלות הטומאה הם כנגד היכלות הקדושה. בהיכלות הקדושה הם מסודרים כולם בתיקונים, והסדר שלהם הוא כזה שהתחתונים מתכללים בעליונים. מה שאין כן בהיכלות הטומאה, אחד הדברים שמאפיינים אותם, שהיכלות התחתונים רוצים לעמוד בפני עצמם, ואינם מתכללים בעליונים. יש תפקיד מיוחד לצדיקים, שזה העניין של העלאת מן על ידי תפילות, להעלות את התחתונים, את היכלות התחתונים בעליונים. היכלות זה רגשות, לא רגשות, רצונות כלליים, של האדם, שבתוכם צריך להשכין את הרגש האמיתי והנכון. אומר שאת הרגשות הנמוכים צריכים להעלות את הרגשות העליונים. כי כל הרגשות, כל ההיכלות, שאחד זה מעין חללי לב, המקום, מקום בלב של האדם, שהוא נמצא במקום שהמלכות שולטת עליו, דיין שהוא מתחת לרקיע, צריך להעלות אותו למעלה מהרקיע. יש לנו רצונות נמוכים, צריכים אותם, כי הם מראים לנו את הפירוטים. אבל צריכים להעלות אותם למקום עליון, ששם אפשר לקבל את ההארה האמיתית. אם אנחנו, חס ושלום, לא אנחנו. אם בתומה מושכים את האור למקום של ההיכלות, כשהם נפרדים, אז מושכים את זה לקליפה, ואז הקליפה ניזונת מזה. ולכן אנחנו צריכים להיזהר. מה עושים הצדיקים? אומר לנו בעוד סמך א', הצדיקים אומר, יודעים לפייס את ריבונם. כיצד הם מפייסים את ריבונם? ומבטלים את הגזרות ומשרים את השכינה בעולם על ידי הכללת ההיכלות התחתונים בעליונים, וזאת על ידי ביטול הרקיע. בתפילתם הם מעלים מן כדי לבטל את אותו רקיע שמפריד בין עליונים לתחתונים, אבל יש לנו חיזוק הפרסה. ולכן הם מבטלים אותו כך שהתחתונים עולים לעליונים והם לא מתחברים במקומם. וזה נותן אפשרות להוריד ברכות ולהסיר את בעלי הדין שלא ישלטו בעולם. מתי שולטים בעלי הדין בעולם? שולטים כאשר מושכים הערה להיכלות התחתונים במקומה. אז מי שלוקח את ההערה הזאת זה הקליפות, בעלי הדין, ושולטים בעולם. הצדיקים בהערתם ממשיכים מהערה של צמצום א', שזה אור הפסג, לביטול הרקיע, כדי לא להישאר בקטנות. כי במצב הקטנות הגבורות שולטות. ולכן התפילה נועדה להביא למציאות של גדלות, כדי שיוכל לשכון האור האלוקי במדרגה. ומבטלים את היכלות נצח, עוד יסוד לתחתונים. נחשבים לבחינת דבק ואחוריים של היכלות, ולכן צריכים להעלות אותם להיכלות העליונים. שמי זה היכלות העליונים? ארבע היכלות העליונים. איזה בינה, חסד, גבורה ותפארת, למעלה מחזה. ולכן זה התפקיד. בא ומוסיף לנו, דע לך, שהאפשרות להעלות את ההיכלות התחתונים להיכלות העליונים, לא האפשרות, אלא הסדר, הוא נמצא גם בכלל ההיכלות וגם בכל היכל והיכל. דענו, כל רצון ורצון פרטי שמופיע לאדם, צריך לראות איך משדרג את הרצון, איך מעלה את הרצון שמתבטא במקרה ללמעלה למעבר למקרה, כי כבר למדנו שלמעלה מעבר למקרה זה חסדים מכוסים, ששם אין תפיסה בהערת חוכמה. ולשם צריך להעלות את ההיכלות. כדי לעשות זה צריך להתפלל, אומר לנו באות י' ב'. והתיקון הזה של התפילה
קם רבי שמעון ואומר, נעשה על ידי החסיד הגדול, קורא לו אברהם החסיד, ימינו של הקדוש ברוך הוא. מה היה החסיד כל כך אברהם אבינו? שמידת החסד היא מידת הלובן, הלבן. והלבן הזה מבטא לגמרי את האדום, מבטא לגמרי את הרצון לקבל את התפיסה המדעית, מבטא לתפיסת נמרוד. ולכן קורא לו אברהם, תפילה, דיין לבקש את הגדלות, להחליט תחתונים בעליונים, אי אפשר בלי שאתה מבטר על המקרה, אי אפשר בלי מידת החסד, אי אפשר בלי התבטלות, הגשמיות, אי אפשר בלי אברהם אבינו, אי אפשר בלי יציאת מצרים, בלי ביטול הגס, בלי ביטול הגאווה. ולכן אומר על אברהם אבינו, אברהם חסיד, חסיד הימינה, חסיד ימינו של הקדוש ברוך הוא, שגילה סוד הסודות והתחלת התפילות בעולם. אם אדם רוצה לעשות תפילה בלי לבטל, בלי לעלות היכלות תחתונים לעליונים ומבקש על היכלות התחתונים, גם אם הם עולה כוס מלא דמעות בכותל המערבי, אבל זה בשביל הרצונות של היכלות התחתונים, בלי שהכליל אותם ביכלות העליונים, זה נזק גדול מאוד אם יכול להתפלל. למה? כי זה נותן שליטה לבעלי הדין. עוד אומר שישיבה יחלות קדושים בסמך ב' והם נפתחים לכל מי שכדאי להם, מי שיודע לפעס לריבונו של עולם, דיינו להחשיב את בורא עולם. וכבר אמרנו שזה נראה בצורה שבה הוא מתייחס לרצונות שלו, והרצונות של האדם, היחלות שלו, הם אלה שקובעים את המציאות של האדם. תאמר לי מי הוא רצונך ואומר לך מי אתה. למה? כי אני של האדם, זה הרצון שלו. ולכן שם התיקון. ומה התיקון? לעלות את הרצון התחתון לרצון העליון. לעלות את העני הכוזב שהוא למטה, במלכות, בתפיסה הגשמית, ולעלות אותו לרצון רוחני. מדרגת היסוד היא המדרגה הראשונה, ההיכל הראשון, ששם יש את לבנת הספיר. שלבנת הספיר הזאת מהירה לכל הצדדים, והיא מעין תלויה באמצע. לא אוכלים ולא שורפים, משהו באמצע. מה היא עושה בדיוק? אנחנו נלמד בשיעור הבא את הכוח הזה של לבנת הספיר, בעזרת השם, אנחנו נבאר איך אנחנו עושים את העבודה של ההיכלות. כי אנחנו צריכים לזכור שמדובר עכשיו בהיכלות של אבא ואמא דביה. ולמטה הם לא יכולים לקבל להרת חוכמה. ואנחנו רוצים שהם יהיו גדולים, נצטרך להעלות אותם לעולם הצילות. איך אנחנו עושים זה? ומה עושים? מה זה הצילות? ואיך מעלים אותם להצילות של כל מבחינה ומבחינה, זה נראה בעזרת השם בהמשך בעבודת ההיכלות. עד כאן היום, תודה רבה.